לא קופר? המקים שם בין גריפין לבין ביי. חוזר לגוט. וזה הולך לי. אמרנו. גוט. עוד שתיים של גוט. איזו פתיחה למשחק הזה לגולן. גוט. 100% מהשדים, 8 נקודות. לא היה נקי בטכניקה שם. אביבי מנגד נאבד את הכדור. המון עיבודי כדור לשתי הקבוצות ברבע הראשון הזה. קופר מוציא את זה להראל. והנה נקודות ראשונות לרוני הראל בנס ציונה. תמיד אמרנו שהוא פורוורד שאתה יודע, לא אוהב את המגע ומשחק רחוק. עוד חטיפת כדור, מרים את זה שם! לטיילר ביי, וטיילר ביי מרים את כל אחד לב המושבה. תראה את קופר שם, בעין עקומה מרים את זה לביי. שואו טיים. צד השני, גרשון, כדור בורח לו, מצליח לשמור עליו, להחזיר אותו לארצי. ארצי עם הכניסה, עם הסיבוב, ועם הנקודות, צל יפה מאוד של נתנאל ארצי. אתה יודע, הקשו עליהם, עצירה אחת, ריצה. בוא נראה אם מישהו ייתן לשחקנים את ההוראה הזאת. הראל, נרים את זה. פוגע. יעזר בחברים טלפונים. בינתיים רוני הראל נעזר במשימה הקטסטרופלית של אילת, כדי לשים עוד שתיים. בוא נגיד רק מוריס ווטסון כדי לשים את הדבר הזה מחוץ ל... נכון, הנה בבקשה. תודה לעמית כאן לצידי. בבקשה, אז הנה. עמית אמיתי. עכשיו, אני אזכיר לך שבשעה שעברה היה טוני דאגלס. אתה זוכר את טוני דאגלס? זוכר, גם זוכר. טוני דאגלס מוליך את בנפיקה עכשיו מפורטוגל לשני ניצחונות ב-BCL. אז הוא עוזב, כי נס ציונה הבטיחה את הניצחון הזה הרבה לפני שניית הסיום של המשחק הזה. 87, 73, מנצחת נס ציונה את הפועל אילת.